שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של אתר צ'יפון. הפעם אני רוצה להציג לכם את המכשיר סמסונג גלקסי A51. לפני שנתחיל, נשמח אם תיתנו לנו לייק לערוץ היוטיוב שלנו. מכשיר שהושק בסוף 2019 והגיע לארץ בתחילת 2020. פתיחת קופסת המכשיר די דומה ל-A50, אשר ה-A51 ממשיך את דרכו. אין כל כך הרבה שיפור בפתיחה של הקופסה, כמובן יש בתוך האריזה סיכה, כיסוי סיליקון די פשוט, יש מטען מהיר 15 ואט, כבל טייפ C וגם אוזניות עם דיבורית פשוטות לחלוטין, אל תצפו לו יותר מדי. אפשר לומר שלגבי המכשיר סמסונג עשו קפיצת דרך מאוד גדולה. כאן נתנו לנו מכשיר מאוד יפה, אלגנטי, גודל 6.5 אינץ', עשוי מסגרת פלסטיק קשיחה, עובי של 0.8 סנטים, משקל של 172 גרם, גובה של 15 סנטים ורוחב 7.3 סנטימטר. ארבע מצלמות בגב המכשיר מאפשרות לכם יותר אפשרויות צילום. מצלמה ראשית של 48 מגה פיקסל, מה שמאפשר לכם תמונות ברורות גם ביום, גם בלילה. מצלמה שנייה של 12 מגה פיקסל עם זווית רחבה של 123, מה שיכול לאפשר לכם לכידה יותר גדולה של הנוף. מצלמה שלישית 5 מגה פיקסל המאפשרות תמונת תקריב ברורות במיוחד. מצלמה רביעית 5 מגה פיקסל, מה שמאפשר להבליט את האובייקט בצורה יותר איכותית. כל זה עם מעבד של 6 ג'יגה רם וזיכרון מובנה של 128 ג'יגה וסוללה ענקית טעינה מהירה של 4000 מיליאמפר. מסך בעל תצוגה של פול HD פלוס סופר אמולד, חוויה שממזערת את המסגרת ומרחיבה כל אינץ' על שטח המסך. בראש המסך נמצא מצלמת סלפי של 32 מגה פיקסל, על המסך יש גם חיישה נעילה להבטחה ופתיחת המכשיר. כאשר נרצה לכבות את המכשיר, נלחץ עליו ארוך, דווקא אפליקציה ביקסבי תיפתח לנו. אם נרצה לשנות את זה על ידי לחיצה ארוכה, יהיה לנו למטה אפשרות לשינוי ההגדרות, ככה שכל לחיצה ארוכה תכבה לנו את המכשיר.